טוב, אז מה קורה חברים? בכל הבאים עוד סרטון של קלאש רויאל. וואי, כמה זמן לא העליתי סרטון. היום, אתמול יצא וויזרד קארד צ'אלנג', אבל רציתי לציין לכם, אבל לא יצא לי כל כך. לא שיצא לי, היה לי בעיה בתוכנת צילום. והיום אני אשחק פשוט בבטל קצת. אני הייתי ארנה 8 לא מזמן. וחברים, שכחתי לציין, זה פעם ראשונה שאני מראה לכם את המשתמש הרגיל שלי. זה אני ארנה 7. ויאללה, בואו נתחיל לשחק. יאללה כבר, תפתח יא מניאק. תפתח עם אייס ויזר משהו, טוב ניקח את הכזה טובה. חיך. פאקינג ויזיקה. Oh shit man. טוב חברים, יאללה. ראו שהוא ישים לי בייבי דרגון. I am the one, the only one. לא פשוט הוריד אותו ככה. קראתי אותה. יש מצב אני לא... בחור מניאק לא אומר. כמו בני אדם אפשר להיות מצליחים. יו, אני שונא כאלה, אני שונא אותם. שייך למות הוא והג'יינט המסריח שלו. תהרג אותה כבר פרינס. אני שם סקלטון ארמי, אני יודע מה אני עושה. כמעט שאני יודע מה אני עושה. טוב, זה הלך לי דווקא. טוב, זה לא. fucking going up. You fucking going up, man, לא יודעת מה זה. You fucking going up. אנחנו לא אוהב לתת לי לנצח, מה? אנחנו לא אוהב לתת לי לנצח, מה? סתם אתה יודע. נו! מה קרה פה רגע? זאפו, אני אידיוט. והוא נצח לי את המתחת. לא מאמין שהפסדתי. יא משחק טוב. עוד שם מסריח. טוב, מה שיש להגיד על האתגר שהיה של הוויזרד קארד צ'אלנג' זה אתגר דבילי. קלאש רויאל כבר לא יודעים מה לעשות עם האתגרים שלהם. החליטו אותי כל מיני אתגרים של הוג ריידר צ'אלנג', וויזרד צ'אלנג', ולקרי צ'אלנג', טומפסדרון צ'אלנג' כי הם פאקינג דבילים. טוב, זה מה שהיה לי לספר היום בסרטון. מקווה מאוד שאהבתם, תנו בלייק ובסאב ויאללה ביי.